אז דגש בעצם הוקמה ב-1994. יש לנו חברת הנדסה, תכנון, שאני חושב שעד היום אנחנו בשיא הטכנולוגיה, אז לכן אני מאמין בענף, במקצוע. אני מרגיש אומן ביצירה. בעיניי זה סוג של אומנות. נכון להיום כל המכונות בעצם שלנו עומדים G, 5 צירים, כשכל אחד מהם בעצם מאופיינת לסוגים שונים של עבודה. וזה בעצם אחד ההשקעות הכי טובות שעשיתי, זה קו המוצרים שבחרתי ללכת עליו. אנחנו לאחרונה רכשנו NTX 1000 נוספת, השלישית במספרה בדגש נכון להיום, שהמכונה מייצרת את המעבר תפינה באופן עצמאי ללא מגע אדם. אני בטוח שהאיכות תישמר לאורך טווח ולא יהיו לי בעיות בסוף הדרך. 25 מכונות ביד נטויה. אנחנו בטוחים שאנחנו נגדל עם החברה הזאת ואנחנו עוד נקנה עוד מכונות בהמשך שמתאימות לצרכים שלנו. DMG הוביל את הטכנולוגיה בעולם, פתרונות לכל המוצרים ולכל דרישה כמעט שיש בשוק. אנחנו הבנו בתחילת דרכנו שאוטומציה חשובה בשביל ההתייעלות שלנו. פניתי ל-DMG לשלב את האוטומציה בתוך המערכות. גם אם זה דיוקים, גם אם זה טכנולוגיות מהירות וגם אם זה דברים שאתה לא מאמין שאתה יכול להוציא ממכונה בעצם. DMG Mori is a global corporate for the production of machine tools. We have factories all over the world, Japan, USA, Germany. I'm the managing director of DMG Mori in Israel. Dagesh is one of the biggest customers of DMG Mori in Israel. We have great relations and great cooperation for the mutual benefit of both parties. Dagesh is using many types of machining centers, but the key for all of them is 5-axis machining. They use automation cell with DMU 160, DMU 90, and DMU 125, all connected to a pallet system that serves them day and night and makes Dagesh be efficient and successful.